ערב טוב, אני שמחה לארח אתכם בתערוכה של קבוצת המסדרון מהפירמידה. הם התאגדו לקבוצה אחת בשביל לעבוד יחד, לחשוב יחד. בפעם ראשונה שהם יוצרים כקבוצה, ואני חושבת שיש פה ממש הפתעה, ותהיה כאן הפתעה לכל הקהל שיגיע. שמי שמואל רוסמן, התחלתי לצייר לאחרונה לפני כ-5 שנים כשפרשתי לגמלאות, אחרי איזה 30 שנות הפסקה, ילדותי ציירתי כתחביב. אני הצטרפתי וחברנו יחד מספר חברים שמציגים כאן היום לקבוצה שנקראת המסדרון. אנחנו עובדים ביחד ויש הפריה הדדית יפה בינינו. אני מצייר נושאים שקרובים לליבי ומתחלפים מדי פעם. היו לי ציורי ים, ציורי נוף. לאחרונה אני עוסק בדיוקנאות, פורטרטים, כאשר, כמו שאמרתי, אני מצייר דברים הקרובים לליבי. אז כאן מימיני ביתי הצעירה, משמאלי ביתי הבכורה, והילדות הן נכדותיי. אני מתעניין באור וצל ומנסה ליישם את השפעת האור בחלק מהציורים וגם את נושא הציור, עיסוק בציור, שנתתי לו ביטוי בסדרה הזאת. אני משתתף בקבוצת מסדרון, מצייר כבר כמה שנים עם הקבוצה הזו, קבוצה מאוד חמודה ומאוד כישרונית ומאוד נחמדה, ותענוג להיות בחברת האנשים האלה שעוסקים באמנות, אז ודאי וודאי שזה מפריע אחד את השני. אני מאוד נהנה מהקרבה הזו ומהחבורה הזו, חבר'ה שאחד אחד תגליות בציור. התמונה הזו כאן, זו תמונה של אשתי תמי, שציירתי אותה לפני כמה שנים, בלב ים. הייתה חוויה יפה מאוד, גם בלב ים וגם לצייר את את האווירה הזו של הפלגה. אני ידעתי כל השנים שעמוס יש לו כישרון חבוי לציורי, זכרתי את זה, ואני החלטתי בליבי שכשהוא יצא לפנסיה אני עודד אותו לצייר. ובאמת אני חושבת בערך בגיל 70 כנראה, קצת לפני, סיפרתי את זה לקלות שלי, וביום הולדת שלו 70 פתאום הנכדים מגיעים עם כאן ציור ענק ולחצר, וזה בעצם אני חושבת היה טריגר שלו להתחיל לצייר. ובאמת מאז הוא ממש פורה וצייר, וכל הבית שלנו מלא ציורים שלו, והוא אוהב את זה מאוד, ולפי מה שהוא מסביר לי הציורים שלו עם צבעים נפלאים. אני מאוד אוהבת צבעים וגם הוא אוהב את זה. שמי טלמה נבו ואני אחת מארבעת החברים בקבוצת המסדרון. אני משיגה פה ארבע עבודות מהסדרה של נום העמק. העבודות האלה מתארות נוף שהוא בעצם אפוקליפטי, והוספתי עליהם קצת קווים גיאומטריים שנותנים איזשהו ניגוד לחומריות הנוזלת של הזפת שמעורבבת פה עם האדמה. אני קוראת לסדרה הזאת נום העמק על שם השיר שכתב נתן אלתרמן, שבפזמון החוזר שלו אומר נום העמק ארץ תפארת. ובשם אני מתכוונת בעצם לחלום ושברו, החלום של העמק ובעצם החלום של המדינה, והשבר שבעצם אולי החלום שלנו התנפץ, אבל הקווים הגיאומטריים הם אולי איזשהו סמל לאיחוי, לצמיחה, להתחדשות. שמי ארי ארזי, אני חלק מקבוצת המסדרון. אנחנו מציגים
בתערוכה הזאתי, כאשר אני רוצה כאן להתרכז רק על הציור הזה שאני עומד לידו, שזה ציור נוף שבעיקרון ציירתי אותו כדוגמתו יותר נכון בסטודיו של אלי שמיר, ואחר כך באינטרפטציה חופשית הוספתי עליו את הדוגמנית, שהיא חלק בנושא שלי, דוגמנית על המסלול, ואת הפורטרט שלי, שאתם רואים אותו פה.